סולימאן, מה קורה כשמשתמשים במכשיר שלא מתאים לך? מכשיר שמיעה הוא מורכב משלושה דברים בסיסיים. כל מכשיר שמיעה בעולם כמעט מורכב משלושה הדברים האלה. זה מיקרופון, מגבר ורמקול. צריכים לבחור את המכשיר שמיעה המתאים לפי ירידת שמיעה, כי מגבר שמיעתי רגיל שהוא עם הגברה גלובלית, זה יכול לתת הגברה בכל המצבי שמיעה שקיימים, ולא לוקח בחשבון שיש שם תדרים שהם יכולים להיות טובים, צלילים שהמכשיר הוא ייתן להם הגברה והם לא צריכים הגברה שם, ויכול לפגוע בחלק מהשמיעה שלנו, כי זה לא מותאם אישית ולא לוקח בחשבון כל צליל וכל תדר בנפרד. מכשיר שמיעה בדרך כלל לוקח את הצלילים שמגיעים לאוזן, מגביר אותם. מכשיר שמיעה שמותאם אישית מגביר את כל מה שמגיע לאוזן ולוקח בחשבון את הרעשי סביבה, את צלילים מיותרים, דיבור שהוא חזק, הוא יכול לעשות לזה קאט מסוים, להגביל אותו למצב שמיעתי מסוים ולא לתת לו הגברה מיותרת שהבן אדם לא צריך.